שלום, אנחנו בעמקי הרים, דברי נועם וחוכמה בין אוהבים, כאלו של חצות לילה, כשחולקים מחוויות היום או מהתובנות שנוצרות לאורך השעות בדרכים בהם הולכים בצוותא ובאחרים בהם הולכים כל אחד שט לו לבד וחוזרים ורוצים לחלוק ולהבין וצריכים משלים. אולה מותק. אולה. שלום. שלום. מה שלומך? מקסים. היה כזה יום נפלא. ואני יצאתי אחרי שסיימנו את היום הפעיל הזה. אני יצאתי למסע שחוזר לי הרבה, שהוא החיפוש של משלים, של מטאפורות שבאמת נוגעות ללב, של דברים שלפתע באים להקנות או להאיר משמעות חדשה במה שאנחנו חווים, במה שאנחנו מתנסים, או במה שאנחנו מאותגרים. אז מצאתי משל שכנראה בא מאיזושהי מסורת אי שם, שמספרת על מלך. הקשיבי, זה יפה, כי יש פרדוקסים קיצוניים בעולם, וזה קורה המון, וזה עצוב שיקרה המון. אז אם אנחנו יכולים להוסיף לפחות משל של פתרון, ולפעמים זה כל כך פשטני ויפה שבא לחייך על זה, זה למה שאני רוצה לספר לך אותו. אז הקשיבי, היה מלך שהיה לו הכל, היה הכי עשיר והכי נאהב על ידי העם שלו ומשפחתו וארמונו וכל עבדיו, וכולם רצו אותו, והיה שלום ושמחה בכל הממלכה מלבד בליבו. בליבו היה עצוב. קורה. אצל כולם היה שמחה, כי כעיקרון הוא גורם שמחה בהחלטותיו הנבונות וכל מה שהוא עושה, בנדיבותו. אבל הוא בליבו עצוב. אז הוא ניסה כל מיני טיפולים בכל מיני חכמים, בכל מיני חוכמות, מי יבוא וירפא אותו מהעצבות שלא יוצאת מליבו. וכמובן, כמו שקורה בכל הסיפורים האלו, כולם נכשלו. ואחרי שכולם נכשלו ובא הייאוש וזהו, עבר הזמן, לפתע מגיע החכם התימהוני הזה, לבוש באופן מוזר בטח, עם זקן משונה, שמגיע לארמון המלך, ובדיוק כמו בכל הסיפורים האלו, הוא בא ואומר לשומרים בפתח הארמון שיש לו מה שירפא את המלך, יש לו באמת את הרעיון האמיתי שירפא את המלך, ושומרים דוחים אותו ודוחפים אותו החוצה, כי בן אדם במראה כזה הזוי, מה פתאום אתה תיכנס למלך? ואחרי שהוא הרבה מפציר ומפציר, בסוף מכניסים אותו אל המלך, ומלך שואל, מה אעשה ואתרפא מהעצבות הזו הקודרת את ליבי? והחכם ההזוי שהגיע אליו אומר לו, ילך המלך יום שלם בנעליים של מישהו שמח. זאת אומרת, ימצאו למלך אדם שהוא באמת שמח, אבל שמח בשלמות. לא ממש דואג על כלום, שום דבר לא פוגע בליבו. כמו פוהדוב, כן. כמו הנסיך הקטן אחרי שהוא עובר את כל המסע שלו, לא לפני. כמו כולנו אחרי שאנחנו עוברים את המסע שלנו. ימצאו למלך איש שהוא שמח, שמח בחלקו, יום ביום, שעה אחר שעה, רגע אחר רגע, ואין לו שום פגם בשמחת החיים שלו, ויבקשו מאותו איש את נעליו, והמלך ילך בנעליים של האיש הזה
יום שלם והתרפא מעצבונו לאלתר, לא יהיה יותר עצוב לעולם. וואו. המלך מיד לוקח את מיטב אנשי המחקר בכל התחומים בממלכתו, מקציב תקציב בלתי מוגבל לעניין. אנשים מחפשים, מחפשים בכל הערים הגדולים, כמובן מתחילים אצל העשירים בכל מקום ומקום, ממשיכים אצל האלו של מעמד האמצעי, הולכים עד העבדים. אין אנשים באמת באמת שמחים שאין פגם בשמחה שלהם. אפילו הזה שיותר אומר שהוא שמח, אתה טיפה דוקר אותו ובסוף בוכה. אין בשום... באיזשהו מקום נידח, שם באמצע שום דבר, הרחק מהכפר ומהעיירה הכי קטנה אפילו, מצאו עיקר. ומצאו את האיש, וצמחו כל כך על שמצאו את האיש השמח בשלמות. ואז חזרו המשלחת אל המלך, וישבו עם המלך ואמרו למלך, ישמע לנו עוד מלכותו, יש לנו שתי בשורות, בשורה טובה ומשמחת ובשורה שלפי פשט נראית פחות טוב. המלך שאל, מה הם הבשורות? אז אנשי המשלחת השיבו, מצאנו את האיש, האיש השמח, שמח בשלמות, הוא חי במצב שלא יאומן, הוא חי באמצע שום מקום בבית קט, הוא שמח, הוא קיבל אותנו בחיוך גדול, מיד ביקש לתת לנו לאכול, הציע לנו ללון, סיפר לנו דברים טובים, סיפר לנו על כמה הכל טוב ויפה, בלה בלה בלה. אז המלך שואל, נו, אבל מה הבשורה הרעה? אין לו נעליים. זה באמת, באמת, באמת עמקי הרים. שיח של נועם וחוכמה בין אוהבים. אנחנו חייבים להתבונן על הדברים האלו. המשלים האלו קיימים מאז ומכבר בכל המסורות, רק לעורר אותנו ברגע הנכון, להלהיב מאיתנו את הניצוץ הנכון, להתנגד לסחף הזה שלוקח אותך לחשוב... לעצבות? כן, לעצבות, למחשבת החסרון. איזה כיף, תודה שליביתם אותנו עד פה, ברכה מאיתנו, ברכה עם המון אהבה לכולכם. עמקי הרים, ממשיכים ביחד. שלום. שלום.